שלום לכולם, שמי רונן, והיום אני אעשה לכם סקירה קצרה ומעניינת על מוצר מאוד מאוד מעניין שהזמנתי מאיביי, שזה בעצם צורב בלוריי, צורב בלוריי נייד יותר נכון, שהוא לא יקר ועושה את העבודה שלו כמו שצריך. אז כאן בעצם יש לנו את הקופסה, כבר יצא להשתמש עם הצורב הזה, אז זה לא תהיה פעם ראשונה שאני בעצם פותח את הקופסה. אבל שמרתי את הקופסה בדיוק רק כדי להראות לכם איך זה בדיוק נראה בקופסה, פחות או יותר. אז בואו נתחיל, בואו נפתח את הקופסה. אז ככה, פה יש לנו את כבל החשמל, שזה בעצם צד אחד מחברים למחשב, צד שני מחברים לצורב, וככה בעצם הצורב בלוריי שלנו מקבל את המתח הדרוש בשביל שהוא יעבוד. שים את הכבל בצד. הכבל הזה זה כבל הדאטה, שזה בעצם נותן גם מתח, כמובן פחות מתח מהכבל הזה, אבל הוא גם, חוץ ממתח, גם מעביר את הדאטה, שזה בעצם עושה את הסינכרון בין המחשב לצורב. עכשיו בעצם הגענו לצורב עצמו. פה יש לנו את הצורב, הוא נראה ממש קטן, ממש דק, הוא גם קל, אני מאמין שהוא לא שוקל יותר מ-200-250 גרם, הוא מאוד מאוד נייד. בואו תראו מה רשום פה. רשום פה שהוא יודע לצרוב בלוריי, יודע לצרוב DVD ודיסקים רב פעמיים. פה יש לנו את החיבורים. פה זה חיבור החשמל שמתחבר צד אחד למחשב, צד אחד לפה, ופה יש לנו את חיבור הדאטה, שזה בעצם USB 2 אם מישהו רוצה לדעת. טוב, אז זה בעצם הצורב שלנו, הכבלים. גם הכבל הזה. מה שעוד רציתי להראות לכם זה בעצם הדיסק שגם הזמנתי מאיביי, שזה דיסק בלוריי. לפי מה שרשום זה דיסק של סוני, אבל קשה לי להאמין שזה באמת של סוני, כי הוא נראה טיפה כזה פשוט כזה, ואין לו כל כך לוגו גדול של סוני, אבל פה בקטן תצליחו לראות, רשום פה בקטן סוני קורפוריישן, בדגם של הדיסק, ואת הנפח שלו ואת המהירות הצריבה המקסימלית שלו. כבר יצא לי לצרוב עם הצורב הזה על הדיסקים האלה. דרך אגב, זה דיסק שהוא בעצם רב פעמי, אפשר למחוק עליו, אפשר לצרוב עליו ולמחוק ממנו. מה שיוצא בעצם שהוא רב פעמי, מאוד נוח. לא יצא לי הרבה להשתמש איתו, האמת זה דיסק חדש, לא יצא לי בכלל, קניתי כאלה 5 דיסקים והשתמשתי רק עם 2. וזהו. עכשיו אני אראה לכם בדיוק את התוכנה, תוכנת הצריבה שלו, שזה בעצם לא תוכנה שהיא מיוחדת, אפשר לצרוב עם כמעט כל תוכנת צריבה בעצם, שיודעת לצרוב בלוריי, אז בעצם לא חייב שום תוכנה ספציפית שתדע לצרוב את הדיסקים האלה. צריך בסך הכל שה-DVD הוא בעצם הבלוריי הזה יוכל להסתנכרן בהצלחה עם המחשב. טוב, עכשיו אני אראה לכם בדיוק איך התוכנה עובדת. התוכנה שאני צורב את הבלוריי קוראים לה Born Aware Free. זו תוכנה מצוינת שאפשר לצרוב את לא רק בלוריי אלא גם DVD ודיסקים רגילים. בואו ניכנס אליה ואני אראה לכם בדיוק איך היא נראית. טוב, אז ככה בעצם נראית התוכנה. תוכנה פשוטה, קלה, חינמית.
פה גם אתם יכולים לראות שאפשר לצרוב את הבלוריי, דיסקים mp3, דיסקים רגילים, קבצי ISO, קבצי אימג'ים. אפשר גם למחוק דיסק מפה, אפשר גם לבדוק עליו את כל המידע על הדיסק. אבל אנחנו נלחץ על בלוריי. ככה בעצם נראה ממשק לצריבת קבצי בלוריי. פה כבר זיהה לנו את הכונן DVD בלוריי. פה אנחנו בוחרים את מהירות הצריבה. פה אנחנו יכולים להכניס קבצים שאנחנו רוצים לצרוב. אפשר פשוט למשוך תיקייה או קובץ, כל דבר אחר שאנחנו רוצים לצרוב. פה אנחנו בוחרים את סוג הדיסק שאנחנו צרובים עליו. ואחרי שאנחנו סיימנו את כל זה, אנחנו פשוט לוחצים על כפתור האדום. ואז התוכנה מתחילה לצרוב על הדיסק. זה כל התהליך. בסך הכל תוכנה ממש פשוטה, קלה, אני ממש ממליץ עליה. והיא גם חינמית, שזה מה שהכי חשוב. אז תודה שצפיתם בסרטון, ונתראה בהמשך.